משימתית. תלה צריכה חולצה. אז זה טלי. אצל טלי. טלי עוד לא הגיעה? טלי עכשיו, היא חיכתה לאורנה שמעוני, היא יוצאת מהאוהל עם השלטים והכל. אוקיי, בסדר. אבל אני רוצה ללכת לשאול, לסגור חוצה ולשאול את השוטר שם אם הם יצאו כבר הפוליטיקאים. כי אולי הם יצאו ואנחנו סתם עומדות כאן. בסדר. וגם נקבל מידע ממנה, מהבחורה הזאת. אז רגע, בואו נעשה לכם היכרות. זאת מירב. אוקיי. הדס. סולי. רבקה. חלי. מיכל. זהו, ורונית הלכה. טוב. וזאת קיילה. מיכל. אז רגע, רונית. לא, זה אנחנו הרי, העניין של הביקור בכלא הוא לטובת גלעד. כן, מה? הרי לא... אני רוצה להשוות את תנאי האסירים. בסדר, אבל הם לא יקבלו 3 סוגי קפה, רק סוג אבל אחד. רונית, אבל גם אם יקבלו רק סוג אחד קפה, זה לא לא יזיז מה שיביא לחמאס. לשחרור של גלעד. לכן אני חושבת שצריך לבקש ממנו לדרוש בקול רם מנתניהו, כמו שהוא דרש בעיתון. צריך לשכנע מישהו להחליט. נכון. אני לכן גם אני חושבת אומרת, שצריך האם אנחנו להיזהר. רוצים להגיד למירי רגב, תתפטרי? אני חושבת שצריך... תגידי... ממש, עכשיו מצאת פתרון הקל. את זוכרת מירב? אני צעקתי על מירי. מבחינת אמנת ז'נבה אסור לנו ליפול לקטע של אנחנו כמוהם. תהפכו אותם לחיות אדם כדי להשוות את ההתנהגות של חיות אדם. החשיבות של הנוכחות שלנו פה, שכל הפוליטיקאים יבינו שאנחנו יושבים להם על הזנב, שאיפה שהם הולכים בהקשר של גלעד, אנחנו צריכים שם. להגיד את... אנחנו הולכים להגיד איפה גלעד. עד מתי? כן, כלומר עוד פעם לעורר את העניין, כי יש פוליטיקאים בשטח, להם יש תקשורת, אנחנו רוכבים על התקשורת שלהם. בואו. תראו, העם רוצה את גלעד ואנחנו פה בשם העם עכשיו. תוציאו את גלעד. כשגלעד יחזור, מפה יבואו אוטובוסים לקחנו פה רובם. פה הם יעשו ככה! בסדר, אין בעיה, אנחנו נעשה ככה. כן, אבל בצורה... סוף אני לא ידעתי זה במקרה בגלל האוהל. שלחתם אימיילים. לא שלחנו אימיילים כי לא הספקנו. את יודעת מי זאת אורנה? היא אורנה שמעוני של 4 אמהות. היא הוציאה את ישראל מלבנון. אני אגיד לכם, אנחנו פה גם רק כשנתניהו ירגיש שהכיסא שלו בסכנה, וזה התפקיד של האופוזיציה, רק נתניהו שירגיש, זה התפקיד שלהם, אז גלעד יחזור. זה מאוד קשה, כי זה כאן חייל בשבי ואני שוחה בין הטיפות, שבאמת האם המאבק משפיע על מוטיבציה לחמאס, או יש להם מוטיבציה גם בלי זה, הם לא צריכים אותנו בשביל זה. ולכן לא צריך להפסיק את המחאה, ולא צריך להפסיק את ההפגנות, וצריך כל הזמן להיות על העורק הראשי של ראש הממשלה. לא להרפות. הם רואים אותנו וחוזרים לסדר היום, אבל אם הם יראו אותנו בוקר וערב, זה יהפוך לסדר היום, לסדר היום האמיתי שלהם, וזה מה שצריך לעשות. השוואה של תנאים זה להוריד את תנאי, להוריד את הזה, להוריד ביקורים, להוריד אוכל, להוריד אוניברסיטה, להוריד... אבל עשו את זה? זה מה שמנסים לעשות. ובינינו זה לא יעזור, מפני שזה לא חוקי.
כי בג"ץ לא יאשר את זה. בג"ץ לא יאשר את זה כי אנחנו מדינה מתוקנת שחתומה על אמנות בינלאומיות, ולכן בג"ץ לא יאשר את זה. אנחנו עובדים מול ארגון טרור. לארגון טרור אין אמנות ואין אלוהים. אין ברירה על המילה הגסה הזאת, זה גלעד מול האלף. וגלעד מול הרוצחים עם הדם על הידיים. זה כוחנו. זה כוחה של המדינה, זה כוחו של צה"ל. שאנחנו נותנים חייל תמורתם, ואנחנו נדע לטפל בהם, אם יהיה צורך. לא ניתן את הלחי השנייה. הם יחזרו לסורם, אז השב"כ והמוסד ידעו מה לעשות. כמובן שמעניינים אותנו תנאי המעצר של גלעד, אבל אנחנו רוצים שעיקר המאמץ יהיה השחרור ולא התנאים, כי אנחנו רוצים אותו פה, עכשיו, כמו שהוא. אני לא בטוחה שאם מראיינים אותם שהם באים ככה, אנחנו לא צריכות לרוץ מאחוריהם ככה. הצלמים אמרו לנו תישארו פה, שהם יסובבו אותם. צהריים טובים לכם. אנחנו חברי השדולה למען שחרורו של גלעד שליט בכנסת, חבריי חברת הכנסת מירי רגב וחבר הכנסת איתן כבל. מכאן אני רוצה לקרוא גם לצלב האדום, גם לממשלת ישראל, לחברי הכנסת בכנסת ישראל, ואני אעשה כמיטב יכולתי בוועדת החוץ והביטחון, לבדוק מדוע אין מידתיות בכל מה שקשור לביקורי אסירים. דעתנו אינה נוחה בלשון המעטה ממה שקורה, ואנחנו מתחייבים כאן בפניכם, כמו שהתחייבנו בפני אביבה ונועם שליט, שאנחנו נמשיך לעשות את המאמצים. רגע, השר מופע. זה לא מספיק להרגיע, לא את אביבה ונועם, ואתה יודע מה, גם לא אותנו כמסך. כיושב ראש ועדת חוץ וביטחון, ומירי רגב כחברת הליכוד, ידעה להפוך שולחנות, כאשר היה מע"מ והדלק, והתקפלו מיד. כאן נושא הרבה יותר לאומי וערכי. כיושב ראש ועדת חוץ וביטחון, אני רוצה לשמוע אותך כל שבוע. אני בטוחה שאם אותך נשמע... לא. אם אותך נשמע בנושא של גלעד כל שבוע, אין ספק שזה יעבוד על ראש הממשלה. ואנחנו כאימהות, אמרת כל אחד יודע את התפקיד שלו, התפקיד שלנו זה לדאוג שציבור של מאות אלפי אימהות מאחורינו לא יאבד את האמון בצבא ובמדינה. תודה רבה, סליחה על החצי.